כן, אני יודע, הרבה זמן לא העליתי סרטונים, אז מה אם יש לי אינטרו טוב, אז מה אם זה. אני הרבה זמן לא העליתי סרטונים, והיום אני הולך לדבר איתכם על זה, וקודם כל תודה לחבר שלי שהכין לי את האינטרו, אני אשלח לכם קישור שלו בתיאור, אז אוקיי, בוא נתחיל את הסרטון. למה לא העליתי סרטונים בזמן הזה? אני לא העליתי סרטונים מכיוון שבימים האחרונים הגיע לי חתולה חדשה, ועכשיו מה שקורה צריך זמן לטפל בה וקצת אין לי זמן ליוטיוב בגלל זה. זה לא אומר שאני אפסיק להעלות סרטונים, זה אומר שאני אישית פשוט לא יעלה קצת פחות זמן כאילו מרגיל. אתם יודעים, אני משתדל לעלות כמה שיותר מהר, אבל הפעם בגלל שיש לי קצת דברים לעשות, אז לא כל שבוע יהיה סרטון, אז אני מצטער על זה, זה רק סרטון של הסבר למה קרה. טוב, עד כאן חברים, אוהב אתכם, יאללה, ביי.